חיים חנוך לנער, לחיים ולברוך הערב, שבת שלום. והשבת, שבת פרשת משפטים, בהמשך למתן תורה שקראנו בשבוע שעבר, ונמצאים בראש חודש אדר, ומשנכנס אדר מרבין בשמחה, והשנה שני חודשי אדר, 60 ימי שמחה, בשביל לבטל את כל הדברים הלא רצויים, וכמובן לכל הראש, מה שכולל את כל הבעיות כולם, הגלות המרה והנורא הזו, שתתבטל בשמחה של חודש אדר. בואו ניקח נקודה מעניינת בפרשת משפטים. פרשת משפטים, כשמה כן היא, מספרת לנו בעיקרה על הדינים שבן אדם לחברו. מתחיל מדיני עבדים, עובר לדיני שומרים, דינים של גנב, דיני הדיינים. הרבה דברים אנחנו לומדים בדינים שבן אדם לחברו, ועל כך נכתבו ספרים שלמים. בסוף הפרשה, פתאום משהו פה מוזר. אנחנו הולכים אחורה, ואל משה אמר עלי אלוקים. מתי הוא אמר לו את זה? אומר לנו רש"י במקום, הוא אמר לו את זה לפני מתן תורה, אמר לו לעלות להר. ועם ישראל, אנחנו קוראים בפרשת משפטים בסיומה, עם ישראל מה אומרים? נעשה ונשמע. מתי משה עלה להר? לפני מתן תורה. מתי עם ישראל אמרו נעשה ונשמע? כל ילד יודע, לפני מתן תורה. מה פתאום בסיום פרשת משפטים, הרבה אחרי שאנחנו לומדים על נתינת התורה ודיני התורה, פתאום מספרת לנו התורה איך שמשה עולה להר, ואיך שעם ישראל אומרים נעשה ונשמע. אלא שכאן יש רעיון נפלא ומיוחד שמסביר לנו הרבי. במתן תורה קרו שני דברים. כפי שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו, איך שהם הגיעו למדבר סיני. שמוע תשמעו בקולי, אתם הולכים בתורה הזאת, במעמד הזה שמתן תורה, לשמוע בקולי זה לקיים את המצוות, ולאחר מכן גם כן, ושמרתם את בריתי, לכרות ברית עם הקדוש ברוך הוא. דבר ראשון, עם ישראל מקבלים תורה ומצוות, ולאחר מכן, שלב ב' כורתים ברית. וזה הסדר של התורה. התורה מספרת לנו על מצוות פרישה, על עשרת הדיברות, שזה נתינת התורה והמצוות. לאחר מכן כל פרשת משפטים על דיני התורה והמצוות. כשמסיימים את החלק הזה של נתינת התורה והמצוות, אל משה אמר עלה, יש כאן עילוי, יש כאן דבר גבוה יותר. ברית, מספרים לנו על דם הברית של עם ישראל, על ההצהרה של עם ישראל נעשה ונשמע, אנחנו הולכים להיות בטלים לקדוש ברוך הוא. במתן תורה ניתנו לנו דיברות שהן מצוות, וגם משועבדים נהיינו לקדוש ברוך הוא. אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, אומר לנו רש"י, שתהיו משועבדים לי. יש כאן קבלת מצוות ויש כאן ברית עם הקדוש ברוך הוא. שיעבוד מלא, דרגה גבוהה יותר מרק ללמוד תורה ולקיים מצוות. להתאחד עם הקדוש ברוך הוא. ולכן זה נקרא גם כן לעלות, להיות דבר אחד עם הקדוש ברוך הוא. וזה הנעשה ונשמע, וזה דם הברית שאנחנו קוראים עליו בפרשת השבוע שלנו. ועוד דבר כל כך מעניין, מתאים בזה כל כך יפה. מה אנחנו קוראים מיד אחר כך? פרשיות תרומת הצווה, הציווי על המשכן. על המשכן, עם ישראל נצטווה לדעת רש"י אחרי חטא העגל. למה התורה הקדימה את זה לפה? שוב, מאותה סיבה, כשמדברים איתנו על העלה אל השם, על הנעשה ונשמע, על ההתאחדות עם הקדוש ברוך הוא, המשכן הוא חלק מזה שעם ישראל עולה ומעלה איתו את העולם הזה כולו לקדוש ברוך הוא. אחר כך קוראים על חטא העגל ובניית המשכן, ועד לבית המקדש השלישי, תכף ומיד ממש. שבת, שלום ומבורך.